עולם, יהי רצון שתתמיד בריאותנו, שלא ניפול חלילה למשכב ותמיד אדם יהיה בריא. אז ברוך השם, עברנו שלשום בערב את ליל הסדר עם כל עם ישראל. בסוף הסדר יש כאלה שאומרים, אחד מי יודע, שניים מי יודע, שלוש מי יודע. למה? מה זה? מה, זה ילדים קטנים? כאילו, זה כאילו ילדים באים אומר, אחד מי יודע, אחד אני יודע, אחד אלוקינו, שניים מי יודע, כולם יודעים את זה כבר, מה זה העניין הזה? אז אומרים, זה לא סתם, יש בזה ודאי סודות, אבל הפשט אומרים, שלמה אומרים את זה? זה כמו שאדם, אדם ברוך השם, הוא שמח, הוא שלב, יש לו את כל טוב שבעולם, ובאים אליו כל הבנים שלו והנכדים שלו ביום איזה מסיבה גדולה שהוא עושה, יום הולדת שלו נגיד, וזה, והוא נהנה מאוד מאוד. כשהוא נהנה, אז הוא בא מראה את כל מה שיש לו בבית. ברוב שהוא נהנה, אומר בואו תראו כל מיני מסמכים, כל מיני תמונות, כל מיני איזה. בליל הסדר אנחנו מאוד מאוד שמחים שברוך השם הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. אז אנחנו באים ומוציאים וכאילו שמחים, לכן אומרים תראה איזה עושר יש לנו. מוציאים את כל העושר, מה העושר שיש לנו? אחד, זה עושר הכי גדול, למה? אחד אלוקינו שבשמיים ובארץ. שניים, שני לוחות הברית, יש לך יותר מזה. שלושה אבות, תראה כמה אנחנו צריכים להיות מאושרים. יש לנו את האבות הקדושים, ארבע אמהות, חמישה חומשי תורה, כולם דברים רוחניים, שישה סדרי משנה. אבל מה? מה יש שם עוד? תשעה ירחי לידה. מה זה? תשעה ירחי לידה, לא, אין שם איזה משהו מיוחד, דבר רוחני. שמונת ימי מילה, בסדר, יש מצווה, מילה. עשרה דיבריה, עשרת הדיברות, מובן, הכל מובן. אבל מה זה התשעה, תשעה ירחי לידה? לתשעה ירחי לידה, מה הדבר הטוב שיש שם? זהו. תשעה ירחי לידה, שבה מלאך הגמרא אומרת במסכת נידה, מלמד את האדם את כל התורה כולה, לפי שורש נשמתו. זה השמחה הגדולה, זה הדבר הטוב ביותר. אדם יוצא, בא מלאך, נותן לו איזה מכה, משכח לו את התורה. לכאורה תגיד, אז שלא ילמד ולא ישכח. בשביל מה צריך ללמד אותו? מה שם הוא מחויב בלימוד תורה? אז למה צריך ללמד אותו בכלל? אלא מה? כמו שאמרנו על שם רבנו ניסים, שדבר שאדם ידע כבר, יותר קל לו. לכן, נפטרו לפעמים, אדם לומד איזה גמרא, או לומד איזה הלכה או משהו, אומר, רגע, כן, שמעתי את זה פעם, לא יודע מתי, והוא באמת אף פעם הוא לא זה. הוא אומר, אבל מתי? כנראה שזה היה במאי אמו. במאי אמו יש לו עדיין איזה זיכרון קטן מזה, ולכן הוא זוכר. אז כשאדם למד פעם, אז יותר קל לו לזכור. אז זה כמו שאמרתם, בתשעה ירחי לידה יש איזה. אז זה השמחה שיש לנו בליל הסדר, שמראים לכולם את מרוב השמחה שלנו, את האוצרות שיש לנו. מה האוצרות? אחד, שניים, שלושה אבות, ארבע אמהות, וכו' וכו'. זה האוצרות החשובים שיש לעם ישראל. מה אומר? שמה? כוכבים? מה זה? כוכבים זה כל העולם שם. כל כוכב זה יותר גדול מכל העולם כולו. כתוב הרי מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. למה ככוכבים? מה זה מצדיקי הרבים? נגיד אדם מלמד בתלמוד תורה א', ב', ג', ד', אנשים אומרים זה, הוא לא נקרא תלמיד חכם גדול. מה, הוא לא מלמד גמרא? נראה אותו שילמד גמרא. מה מלמד? א', ב', ג', ד', מה זה כל כך זה? אומר לו, מצדיקי הרבים ככוכבים לעולם ועד. או אדם נותן דרשה, מספר סיפורים וזה, אומרים, מה, אתה לא הרב עובדיה יוסף, מה עשית פה? למה כמו כוכב? הכוכב לנו נראה קטן מאוד מאוד, אבל הוא גדול מאוד מאוד. אז הוא בא להגיד ככוכבים, אתה עכשיו רואה אותו פה בעולם הזה, כאילו הוא כוכב. אבל לעתיד לבוא, תראה אותו מסוף העולם ועד סופו. למה? כי כתוב בזוהר הקדוש, אם אדם היה יודע מה זה זכות של זיכוי הרבים, אומר הזוהר, אדם היה רץ אחרי הרשעים להחזיר אותם בתשובה, כמו שאדם רץ אחרי החיים שלו. איך אדם רץ אחרי החיים שלו?
אם הוא חלילה חולה משהו, מביא מגן דוד, רוצה לחיות, כולם רוצים לחיות. אומר הזוהר הקדוש, כמו שאדם רץ אחרי החיים שלו. וראשית חוכמה אומר, לא סליח, חובת הלבבות אומר, שאדם שמזכה את הרבים, המעלה שלו יותר מנביאים אפילו, יותר מהנביאים. למה? הוא אומר, הנביאים, יש להם סוף סוף, יש איזה סוף לזכויות שלהם. אבל אדם שמזכה את הרבים אין סוף. הוא יחזיר בתשובה איזה שכן אחד. השכן הזה עכשיו חזר בתשובה. הבנים שלו, הבנות, צאצאיו, כולם אחריו, הכל בזכות אותו אדם שיחזיר אותו בתשובה. לכן ככוכבים לעולם ועד. לכן הגאון מבינה, הגאון מבינה שהיה כמו תנא הרי, המעלה שלו. הוא היה רואה את הרב שלו שלימד אותו א' ב', היה קם לפניו. אמרו לו, כבוד הרב, אפילו לפני תלמידי חכמים אחרים, אולי היה עושה הידור ככה קצת, אבל לקום לפני הרב שמלמד אותו א' ב', מה כבודו? גאון עולם, הגאון מבינה. אומר להם הגאון מבינה, תראו, זה שלימד אותי גמרא, מי אמר שהוא באמת כיוון לאמת? אולי הוא טעה בפשט של הגמרא, אולי זה לא נכון, אדם לא, הוא לא מלאך, אבל מי שלימד אותי א' ב', בטוח שהוא לא טעה. למה? א' זה א', ב' זה נשאר ב'. הבית זה לא ג' וג' זה לא בית. אז הוא תורת אמת. לכן הוא אומר, אני קם לפניו. זאת אומרת, לא לזלזל באדם שאתה רואה אותו, או עושים תהילים בשבת. אז אתה רואה בן אדם, בחור צעיר או משהו, עושה תהילים לילדים. האדם אומר, מה? הוא לא גאון עולם. בסדר, מי? אף אחד לא אמר שהוא גאון עולם. אבל צריך לדעת שהמעלה שלו גדולה מאוד מאוד. למה? הגמרא אומרת, אביי ורבא, רב פאפה, אמר אחד לשני, לא דומה, הוא אומר לו, לא דומה אבל פיו שיש בו חטא, כל העולם עומד על אבל פיהם של התינוקות של בית רבן. אז הוא שאל אותו, דידי ודידך מהי? מהי עם התורה שלי ושלך? אמר לו, לא דומה לאבל פיו שיש בו חטא, לאבל פיו שאין בו חטא. תינוקות של בית רבן זה אבל פיו שאין בהם חטא. לכן מי שמלמד תהילים בשבת לילדים, מעלה גדולה מאוד מאוד מאוד, אי אפשר לתאר מה. במקום ש... וגם היום הרחוב כל כך פרוץ, הרחוב כל כך... לא צריך להגיד מה הולך שם. אז אם הילדים מסתובבים ברחובות, בפרט בשבת, יש שם אולי ילדים שלא שומרי תורה ומצוות, ויכולים לשמוע מהם כל מיני דברים, ולראות דברים אסורים, ולפעמים יש להם פלאפונים אפילו באמצע בשבת, כל זה. במקום זה, מכניסים אותם לבתי כנסיות, קוראים תהילים, אחרי זה מספרים להם איזה סיפור על אמונה, וזה, זה מעלה גדולה מאוד. לכן מצדיקי הרבים, כתוב ככוכבים, ככוכבים לעולם ועד. היה עם הרב בן ציון אבא שאול עליו השלום. היה לו תלמיד, אברך בישיבה, שהיה לו המון המון חובות. היה לו הרבה חובות. אז הוא כבר קרס ממש, אולי כבר לא היה לו מצב רוח, הוא לא יכל ללמוד, כבר היה חולה כמעט. בא אליו הרב בן ציון, אומר לו, תגיד לי, מה קרה לך? מה יש? אומר לו, תראה, כבוד הרב, אני מלא חובות. אומר לו, כמה? כמה אתה חייב? תגיד, איזה סכום? הוא אומר, אני לא יודע בעצמי כמה. לזה, לגמח הזה, אני חייב 1,000. לגמח הזה, 300. לבן אדם הזה, לשכן שלי, אני חייב ככה. לקרוב שלי ככה, לזה. לא יודע, אני בעצמי לא יודע כמה. אמר לו, הרב בן ציון, תראה, יש בליל הסדר, אומרים, מרור קורך. בן איש חי כותב, מה זה מרור? מרור זה מי שיש לו הרבה חובות. הוא לא מיושב בדעתו. אמר לו, למה? לזה חייב. אז אומר הבן איש חי, מה צריך לעשות? מרור, אם יש לך חובות, קורך. מה זה קורך? לעשות חשבון, לקרוך את כל החובות ביחד. מה הכוונה? לא להיות חייב לזה 100, לזה 200, לזה 300. קח את הכל ביחד, תיקח מאדם אחד הלוואה, סכום גדול. כמה, זה סכום גדול. או משכנתה, כן, בדיוק. ואז תחזיר לכל אלה שאתה חייב להם, ככה לא תהיה מבולבל. לזה אתה, זה 1,000, לזה 500, לזה 300, לזה 400. מרור קורך. אז אמר לו הרב בן ציון, תבוא אליי, תעשה חשבון, תגיד לי כמה יש ונראה מה לעשות. הוא הלך לבית שלו, עשה חשבון, זה 100, זה 200, זה 300, והכל היה מבולבל, ולזה הוא מחזיר, לזה הוא שוכח, לזה. ושזה הוא היה מסכן, קרס. אמר לו, כבוד הרב, 10,000 שקל. החובות שלי זה, אז אומרים שזה היה כמו רבע דירה, 10,000. אמר לו הרב בן ציון, אין בעיה, אני נותן לך עכשיו את הכסף הזה, עוד יום יומיים אני מסדר לך את הכסף, אבל מה? די, זהו, קח את 10,000,
תחזיר לכל אלה, ולא תיקח יותר גמחים ולא זה, ותחזיר. אבל לא בסדר. הבן אדם הזה, ברוך השם, יצא מזה, והיום הוא אחד, לא יודע מי זה, אבל מאחד התלמידי החכמים הגדולים. עכשיו, והרב בן ציון, אומרים שהוא שילם כמה שנים את הכסף הזה, הוא לקח הלוואה. תראו את הגדולה של הרב בן ציון, אבא שאול, עליו השלום. הוא לקח הלוואה מאיזה מישהו, והיה משלם כמה שנים לזה. אז היה אומר תמיד, מרור קורך. זה סתם שאדם ידע גם, כשאנשים לפעמים מבלבל אותם, לזה חייבים, לזה חייבים, לזה... זה טוב בכלל שאדם יהיה מסודר. זה סתם ככה בחיים, טוב שאדם יהיה לו תמיד פנקס בכיס, וירשום כל דבר, לא רק חובות. ירשום למשל, אומרים לו בבית, אשתו אומרת לו, תקנה היום שאתה חוזר מהעבודה או מהכולל, תקנה חלב, תקנה לחם, תקנה זה. הוא בא בערב, שכחתי, סליחה. מישהו אמר לו איזה משהו, הוא חייב משהו, הוא רוצה לדבר עם מישהו. ככה הוא פותח את הפנקס כל יום, עובר על הכל, גומר את היום, גמר הכל בסדר, זורק את הדף, יש לו עכשיו דף חדש. הרב שלמה זלמן אוירבך היה הרי ראש שיבת כל תורה, כולם יודעים. היה מלמד שם הרב יהודה עדס. הוא היה שם מגיד שיעור, אחר כך הוא הלך פתח לישיבה לבד. כל יעקב, שהוא היה מגיד שיעור שם, היה נותן כל יום שיעור, הרב יהודה עדס, בישיבה של הרב אוירבך. הוא נתן שם שיעור יומי, פתאום באמצע השיעור, בא איזה מישהו בדלת, אומר, קוראים לאחד התלמידים. אז הרב יהודה עדס אמר, סליחה, הוא באמצע הלימוד עכשיו, באמצע הלימוד לא קוראים, מה קוראים? מה? הוא אומר לו, לא, הרב יודע מי קורא לו? ראש הישיבה, הרב אוירבך. סליחה, לא ידעתי. אז הוא אומר לבחור, טוב, תצא, הוא יצא, לא, יצא איזה 10 דקות, לא, חזר. הרב יהודה עדס הסתקרן מאוד לדעת, הרב אוירבך היה מגדולי ישראל, הרב עובדיה יוסף עליו השלום הביא אותו הרבה, ואוהב אותו, מסתמך עליו וכל זה. אז הוא שואל אותו, הוא בא, הוא אומר, הוא ניגש לבחור, והיה מעניין אותו, למה הרב אוירבך קרא לו באמצע הלימוד? הוא אמר לו, מה הרב אוירבך רצה ממך? מעניין אותי, כדי ללמוד לאחרים. הוא אומר, תראה, כבוד הרב, הוא נמצא בפנימייה, וכנראה הוא עלה לרגע לפנימייה, וראה שהמיטה שלי לא מסודרת. הפיג'מה פה, והציפית פה, אני יודע, והקרית, הכל לא מסודר. אז הוא אמר לי שאני אעלה באמצע, ואני אסדר את המיטה, את הכל, ואיזה... הרב יהודה עדס מאוד התפלא, הוא אומר... אני אומר, אני לא מבין את הרב אוירבך, מה, באמצע הלימוד זה כל כך חשוב? אני חייב לשאול אותו. תורה היא וללמוד אני צריך. הוא בא להרב אוירבך, אמר לו, סליחה כבוד הרב, אני רוצה לדעת, בשביל לדעת ללמוד. למה הרב קרא לו, מה זה כל כך חשוב לסדר את המיטה? באמצע הלימוד הוא היה יכול בהפסקה. הוא אומר, רציתי לחנך אותו, ללמד אותו. אם זה באמצע הלימוד הוא ירגיש יותר ככה צורך. שידע, הוא אומר, כלל בחיים. אם אדם מסודר בחיים, הוא יהיה גם מסודר בגמרא, הוא יהיה מסודר בלימוד, הוא יהיה מסודר עם אשתו, הוא יהיה מסודר בכל. אם אדם מפוזר, הוא יהיה מפוזר עם כל העולם. הוא ייקח הלוואות ולא יחזיר, ייקח זה, ייקח. רציתי לחנך אותו שיהיה מסודר. זה הרב אוירבך. קרא לו באמצע הלימוד כדי שזה... וזה אנחנו רואים את זה במציאות. אדם שהוא מפוזר, אתה לא יכול להסתבך עליו. הוא בא מבקש ממך הלוואה, אפילו שהוא אדם מאוד אמין, הוא אדם נאמן. אין חשק לתת לו. למה? אתה יודע שהוא מבולבל, לא, זה, לא זוכר, החזרתי, לא החזרתי, כן החזרתי, לא זה. אבל אם אתה רואה בן אדם שהוא מסודר ומתון, לא פזיס כזה ולא זה, רושם כל דבר, לביתי כך וכך, אני צריך להחזיר כך וכך. כשאדם מסודר, הוא מסודר גם, הוא מסודר בכל הזה. אז זה הרב בן ציון אבא שאול, עליו השלום, תראה את הגדולה שלו, אומר, וזה המקור הזה בן איש חי, מרור, אם מרור, אז קורך. ומה יש דבר, מה שכתוב בתורה גם, שקשור מאוד לחג הפסח, יש פסוק שכתוב שם, אלוהי מסכה, לא תעשה לך, מה כתוב מיד אחרי זה? את חג המצות תשמור, כן. מה קשור? מה קשור חג המצות לאלוהי מסכה? אלוהי מסכה לא תעשה לך. זאת אומרת, לא לעשות עבודה, לא לעבוד עבודה זרה, זה אלוהי מסכה. ופה פתאום את חג המצות. מה קשור אלוהי מסכה לחג המצות? אז הסבירו, הגמרא אומרת, כל הכועס,
כאילו עובד עבודה זרה. אדם שהוא כועס כאילו עובד עבודה זרה. אלוהי מסכה זה עבודה זרה. מתי זה, התורה כתבה את זה, מה כתוב אחרי זה? את חג המצות תשמור. מה הכוונה? חג המצות יכול חלילה לפעמים, אם אדם לא יודע להתנהג כמו שצריך, לבוא לידי כעס. למה? יש הרבה בתים שבערב חג, שבוע, שבועיים, חודש לפני חג הפסח, הולך שם בלגן שלם. הבעל בא, לא, את חייבת לשים פה נייר כסף. את חייבת פה לשים איזה, הוא בא לאשתו, לא מספיק שהיא מלא עבודות ומלא זה. היא אומרת לה, לא, אני שמעתי את הרב עובדיה יוסף, את זה, רבנים אחרים, שלא, אני מחמיר, אני... אז נהיה בלגן בבית והיה רעש ואיזה. אז אחרי, אלוהי מסכה לא תעשה לך, את חג המצות תשמור. צריך לעשות הכל במתינות. אישה אחת באה לרב שלום כהן, שיהיה בריא, ראש שיבת פורת יוסף. היא אומרת, כל ערב פסח זה גיהינם בשבילה. הוא נבעל, הוא אומר, למה גיהינם? ערב פסח זה זה. הוא אומר, בעלי, מה, כל הזמן הורס אותי. אני יודעת הלכות. אבא שלי גם היה תלמיד חכם. אבא שלי אמר לי שפה לא צריך נייר כסף. ואבא שלי אמר לי שכך וכך וזה. והוא בא, מכריח אותי לעשות ככה ולעשות ככה, ואת הפלטה ואת הזה ואת הזה. קרא לו הרב שלום כהן, אומר, תדע לך, כל החומרות שאתה עושה לא שווה כלום. תזרוק אותם בפח אשפה. זה לא שווה, אם אתה מצער את אשתך, זה לא שווה. אם זה הלכה, הלכה, בסדר, תגיד לה. אבל אם זה סתם חומרה שלא צריך, ואתה... או, או, לא, בדיוק, זה מה שאמרת, הדבר הכי טוב. שהוא יעשה, בדיוק. יש לפעמים, אדם רוצה, כתוב שלהביא את הכוסות הכי יפות, צלחות הכי יפות, בליל הסדר. האישה עכשיו, יש לה אורחים, יש לה גם בלי זה 10 ילדים, אז יש פה אליי 20 נפשות. היא אומרת, סליחה, אני לא יכולה. למה? מה אני אביא עכשיו את כל הצלחות האלה, אני צריכה לשטוף אחרי זה בסוף ליל הסדר, בכל זה. היא רוצה להביא חד פעמי. היום יש חד פעמי דברים יפים וזה, רק ליברמן העלה את המחיר, אבל יש דברים יפים. אז הבעל לא, מתרגז, מה חד פעמי? כתוב בהלכה כך וכך. קשה לך לשטוף? הוא צודק. שמעתם מה הוא אמר? אם הוא כל כך טוב, הבעל רוצה לכבד את זה, בבקשה תשטוף. תביא את הצלחות הכי יפות, תשב, תשטוף את הכל, מבטיח לך שאשתך לא תגיד כלום. אבל זה לא חוכמה לבוא... ולצאת איזה. אותו דבר גם בסוכות, בפרט בחג הסוכות. יש כאלה שאין להם סוכה ליד, צמוד ליד הבית. יש להם סוכה, אני יודע, בקומה שלישית, או הפוך, הוא גר בקומה שלישית, הוא צריך לרדת למטה. עכשיו האישה אומרת, תראה, אני לא יכולה לסחוב את כל הצלחות, את כל הסכום, את כל... יש היום חד פעמי, מזליגות, צלחות, כפות וזה. הוא אומר, לא, מה, כבוד החג, כבוד הזה, מה כבוד, כבוד החג, בבקשה, אתה רוצה? אשתך לא יכולה. אתה תבוא, זה... יש כאלה, זה איך הרב, עליו השלום הרב עובדיה יוסף, תמיד הוא היה אומר את זה בערב פסח. היה אומר, אדם יושב כמו הפנדי בליל הסדר, ואשתו כמו תרנגולת מסכנה, צריכה ללכת ולבוא. תביא את הזה, תביא את הסלט הזה, תביא את הבשר, תביא את הסיר. לא מספיק שהיא עבדה, הוא אומר, חודשיים, שלוש לפני זה, וגם הולך משעבד אותה בזה. הוא אומר, אתה בעצמך תקום, הרב עובדיה יוסף עליו השלום, כמה הוא היה... אתה בעצמך תקום ותסדר את זה, חלק מזה, לא רק לתת זה. וגם צריך גם לדעת, לא דווקא בליל הסדר, בליל שבת אדם מזמין לפעמים אורחים. והאורחים האלה, או בעלי תשובה, או שהם לא מבינים הרבה בגמרא, אז יש לידו תלמיד חכם, הוא בא מתפלפל איתו, מה כתוב זה, מה זה? והוא מסכן יושב ככה ולא מבין כלום. איזה הכנסת אורחים זה? הוא מתבייש מזה, אשתו נמצאת לידו, מסתכלת על בעלה שהוא לא מבין כלום, והוא לא... אז תדבר דברים פשוטים. עליו השלום, מורנו ורבנו, הרב עובדיה יוסף, איך היה מדבר בשיעורים שלו? איך הוא היה לפעמים נותן איזה פה בדיחה, שם בדיחה, שם... למה? כדי שאנשים יהיה להם קצת ככה, ואיך כתוב, לעשות רווח בין עדר לעדר. היה זה, פעם הוא בא, עכשיו אני נזכר, הוא היה נותן לפני, ליזדים, הוא היה נותן במוצאי שבת במשדים בבני ברק, בבית הכנסת שמה, היה נותן שמה זה. שמע את זה הרב מזוז, שיבדל לחיים טובים, שבא הרב עובדיה, הוא לא הכיר אותו עוד, רק ידע בספרים אולי, אבל לא שמע אותו. הוא אמר, בא הרב עובדיה יוסף, הוא היה עצוב מאוד, הרב מזוז. אבא שלו הרי נהרג על ידי הימח שמם וזכרם, הרגו אותו, הערבים, וירו עליו. והוא בא והיה מאוד מיואש, הוא בא לארץ ישראל, אומר, מה, לא נשאר רבנים? אמרו לו, למה לא נשאר? יש הרב עובדיה יוסף, הנה הוא נותן במשדים. הוא אומר, טוב, אני אלך לשמוע אותו, מעניין מה זה. הוא בא לשם, שעתיים, שעתיים וחצי הוא שמע אותו, הוא חזר לבית שלו, הוא אמר לאשתו, חבל
שהרב עובדיה יוסף לא נותן שיעור בבית הקברות. אז אשתו לא הבינה, בית הקברות מי נותן? הוא אומר, אני בטוח שאם הוא היה נותן שיעור בבית הקברות, כל המתים היו חיים. כל כך הוא התפעל, הוא אומר, כל כך יפה, איזה יופי, איך הוא מדבר, איך חוץ מהגאונות שלו, איך הוא היה יודע לשמח את האנשים, לתת שם איזה, ופעם אחת הוא בא למשדים, אז באו גם אשכנזים, רצו לשמוע, מי זה הרב עובדיה יוסף, שהוא היה עוד צעיר. אז בא, תפסו את כל המקומות האשכנזים. תפסו ככה בזה, והספרדים באו קצת יותר מאוחר, ישבו בסוף. אז בא הרב עובדיה יוסף, הוא רואה מה, רובם אשכנזים. הוא בא לדבר על הספרדים, הוא רואה רובם אשכנזים. הוא אומר, מה? אז בא הרב עובדיה, אומר להם, זימן שחורים ומצא לבנים. יש בגמרא במסכת ביצה, זימן שחורים ומצא לבנים. אז כולם שם צחקו וזה. תמיד היה לו איזה משהו ככה לשמח. זה טוב. הגמרא במסכת תענית אומרת שרב ברוקה הלך עם אליהו הנביא, אמר לו, מי בני עולם הבא? אלה בני העולם הבא, ראו אנשים עם זקן, אומר לו, זה לא בטוח. מי יודע עד מה הם יעשו עוד? מי אלה לא? בסוף ראה זוג, שני אנשים, אומר, אלה בני העולם הבא. הוא רץ אחריהם, אומר, מעניין, מי אלה בני העולם הבא? הלך אחריהם, אמר להם, מה אתם, מה העבודה שלכם? אני גם רוצה להיות, שיהיה לי זכות. אמרו, לא, אנחנו מסמכים את האנשים. אם רואים אנשים שהם עצובים או סכסוך בין בעל לאישה, אנחנו הולכים ומסמכים אותם. ותראו, אליהו הנביא העיד, אמר לרב ברוקה, אלה בני עולם הבא. ותראה כמה זה חשוב ואיזה. יש לפעמים טעות לאנשים, חושבים שלתת בדיחה זה ליצנות. וכתוב, קט ליצנים, לא מקבלים פני שכינה. זה טעות, זה טעות לגמרי. מה זה ליצנות? מה ההבדל בין ליצנות לבדיחה? ליצנות, שאתה מתלוצץ מבן אדם. אתה אומר, אתה רואה בן אדם הזה? אתה רואה את הגמד הזה? אתה רואה את, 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 את הבן אדם הזה כך וכך וזה, כל מיני זה, אתה, זה נקרא לצנות. אבל בדיחה, אתה לא צוחק על אף אחד. אתה נותן בדיחה, ואז זה, הבן אדם הזה שמח. היום כולם צריכים בדיחות. למה? אנשים עצובים, אנשים שבורים. אז תן לו איזה מילה טובה. תגיד לו, לפעמים רואים חולה, אדם שהוא לא מרגיש טוב. מה, אתה לא מרגיש טוב? צריך להביא לו טוב, אבל הפוך. היה אחד הלך לבית חולים, אמרו לו, תשמע, תלך לבקר אותו. קרוב שלו קיבל התקף לב, נמצא בבית חולים. והוא היה אדם מאוד רגיש, הוא אומר, אני אלך לבקר אותו. הלך לבקר אותו, הוא בא, רואה את החולה, אומר לו, וואי, מה, עברת התקף לב? שבוע שעבר, השכן שלי עבר והוא מת. וואי, והבן אדם הזה כמעט מת באותו רגע, מה, כזה... הפוך, הפוך צריך להגיד לו. מה, התקף לב? אז מה, אני מכיר הרבה אנשים, עברו התקפי לב, עברו זה, והם חיים וקיימים וזה. או האדם אומר, תראה, אני לא מרגיש טוב, אני לא... נראה, כן, אתה נראה מאוד חיוור. אז ההוא מסכן, באמת נהיה חיוור. הפוך, צריך להגיד לו, מה, אתה לא מרגיש טוב? תראה איזה יופי, תראה איך אתה נראה. כבר אתה מחיה אותו. היום בבתי חולים עד כדי כך יש... לצן רפואי, כן, לצן רפואי. אני פעם הלכתי לבקר איזה מישהו, לא ידעתי שיש, זה היה לפני כמה שנים, זה היה עוד חדש כנראה. אז אני רואה בן אדם אחד נכנס, מתחיל לרקוד, מוציא את הלשון, אמרתי, הייתי בטוח שהאדם הזה לא נורמלי. אחרי כמה דקות אני רואה אותו מדבר יפה, מה זה? אז שאלתי שם, וזה אומר, מה, אתה לא יודע? זה לצן רפואי, במיוחד מביאים עם כסף, משלמים לו והכל. למה? כי הגוף והנפש זה מחובר אצל האדם. אם אדם הוא מדוכא והוא עצוב והוא זה, המחלה יכולה חס ושלום להכריע אותו. אבל אם אדם נמצא בשמחה, בחדווה וזה, אז הוא יכול לצאת מהר, לצאת מהר. לכן אדרבה, צריך תמיד, איך הרב עובדיה יוסף עליו השלום? פעם הוא סיפר, אני זוכר, בשיעור שלו, הוא סיפר איזה משהו, בתוך הסיפור שלו, הוא סיפר ככה, הוא אומר שהיה רב אחד שנתן דרשה, ונתן דרשה, בתוך הדרשה הוא נתן, הוא סיפר איזה בדיחה. סיפר בדיחה, כל הציבור התחילו לצחוק. מה זה לצחוק? לא יכלו לתפוס, זה היה בדיחה מאוד חזקה. אחד מהשיעור שם אמר, אני אלך לשמח את אשתי גם, אני אספר לה את הבדיחה. הוא הולך לבית, אומר, מה אני אגיד לך? היום הרב סיפר איזה בדיחה, אני רוצה לספר לך כדי שתהני. הוא מספר לה את הבדיחה, היא לא צוחקת. תצחקי! מה, בכוח?
לא. והוא האדם הזה תמים וזה, אומר תדעי לך, את לא צוחקת וזה, מחר אני לוקח אותך לרב לתת גט. אני כבר לא יכול לסבול. כנראה זה, איך אומרים, הקש ששבר את גב הגמל. כנראה הוא היה כבר עצבני לפני זה, אבל לא צוחקת מהבדיחה, אני הולך לרב. הוא הלך לרב, זה לרב, אותו רב שסיפר את, שסיפר את הבדיחה. הוא אומר לו, כבוד הרב, די, רוצה לגרש את האישה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר, כבוד הרב, אתמול סיפר בדיחה, כל הקהל צחקו, ואני בא ורוצה לשמח אותה, וזה והיא לא צוחקת. אז למה זה? הוא אומר, רגע, רגע, אולי אני אספר לה את הבדיחה? הרב אומר, בבקשה. הרב מספר את הבדיחה, האישה מתחילה לצחוק, היא לא יכולה להתגבר, וצוחקת וצוחקת. הוא אומר לו, הרב, אתה רואה? לא צריך לתת גט לאשתך, צריך לתת גט לך, אתה מגיע לך גט. אתה לא בסדר, אתה לא יודע לספר בדיחה. כנראה אתה מספר בדיחה ואתה יושב ככה עצוב, אז אף אחד לא יצחק. צריך לדעת איך לספר גם, אז מה אתה בא אליה בטענות? צריך לדעת גם איך, לזה, איך, איך לשמח. אדם ילך ירקוד בחתונה וישב ויפקה באיזה. עד רבה, צריך לשמח. איך הגמרא אומרת שם? באמת יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא שם אומרת, היה חתונה, אז אמרו לאחד מהחכמים שם, בדף למד א' בברכות, תשיר איזה שיר, תשיר לנו שיר. אז הוא התחיל לשיר, ויילן, ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. אוי לנו שימותו, אוי לנו ש... אז כולם שואלים, כל המפרשים שואלים, מה, איזה שיר זה? תראה את זה עכשיו, יבואו לחבושה שיהיה בריא, יגידו לו, תשיר שיר בחתונה. ישיר, אוי לנו שמתים, אוי לנו שמתים, ליד החתן והכלה, יזרקו אותו, מה זה, איזה זה? הוא אומר, לא, זה השיר הכי יפה והכי מתאים לחתן ולכלה. למה? זה מסר לחתן ולכלה. מה המסר? אדם, בסדר, חתן וכלה הם שמחים, הכל בזה, אבל אחרי זה מתחילים החיים האמיתיים, ובחורת, כל... אז אדם לפעמים, אשתו פגעה בו, הוא פגע באשתו, הוא זה, מתחילים להתקוטט. למה מתקוטטים? כי אדם חושב שהוא חי לעולם, הכל נשאר, הכל זה. אבל אם אדם יודע שהחיים זה רק הרעי, הכל עובר, הכל זה בדיל ויעבור, אז אדם מבטר, אז אדם אומר, מה יש בזה? נו, העולם הזה הרעי. הוא אומר, לכן זה הוא רצה להעביר מסר לחתן ולכלה. ויילן דמיתנן, אוי לנו שנמות בסוף. זאת אומרת שתחיו, הוא מעביר להם מסר שהם צריכים לחיות בשלום, ולא לחשוב שהם יישארו לעד ולעולמי עולמי בעולם. ואדם שיודע את הדבר הזה, הוא חי באיזה. לכן בסוכות, מה האשכנזים עושים? מה הם לומדים? קהלת. איך הם אומרים? סוכות זה זמן של שמחה. קהלת זה הכל, מה כתוב שם? אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל, אבל הכל. אז זה מעציב את הבן אדם. לא, זה לא מעציב, הפוך. איך אדם מגיע לשמחה? כשאדם יודע שהעולם הזה הבל אבלים, אז עד רבה הוא מגיע לשמחה. הוא יודע שבן כובחו לא יישאר כלום ולא זה. הכל עובר, בדיל ויעבור, אז לכן הוא שמח. לכן תראו, בסוכות אנשים הולכים לבקר, כל אחד הולך לסוכה של השני. לא ראינו שאנשים, אם אישה למשל תלך לבית מלון עם בעלה, היא תגיד, היא תגיד לבעלה, תראה איזה לוסטרה יפה, תראה איזה שטיחים, תראה איזה דברים יפים יש פה. אבל אם היא הולכת לסוכה, היא לא אומרת את הדבר הזה. למה? כי סוכה יודעים שזה רק באופן הרעי. זה רק 7 ימים, אין קנאה שם. אפילו תהיה סוכה הכי יפה שבעולם, לא ראינו שאדם יקנה בשני שיש לו סוכה יפה. למה? כי הכל עובר, הכל זה. ככה גם העולם הזה. לכן אותו חכם בא ואמר, ויילן דמיתנן, ויילן דמיתנן. אם אדם יודע שהכל עובר, אבל איך באמת אדם יכול לוותר לשני? בכל זאת, לא תיקום בפרט, לא תיתור. לא תיתור זה קשה מאוד. מה זה לא תיתור? אתה לא הבאת לי אתמול, אני נותן לך. אתה רואה, אני לא כמוך. אדם עושה דבר כזה, עובר על לא תיתור. לא תיתור זה, תיתור זה לא תשמור. אל תשמור שנאה בלבך. אפילו שהוא נותן לו, אבל אומר לו, אני לא כמוך. איך אדם יכול להגיע למצב כזה? בכל זאת, הוא לא נתן לו. שאל, רצה ממנו איזה כלי, איזה משהו דחוף. הוא אומר לו, לא, אני לא נותן לך. אחרי התורה צועקת, לא תיקום, לא תיתור. איך זה? אומר רבו של פרויד עליו השלום, שאדם צריך להרגיש שכל העולם הזה הם דברים. דבר, דבר בבב, דבר, דואר, דבר שמביא מכתבים. עכשיו נתאר לעצמנו, אדם מקבל מכתב מהדבר. הוא פותח את המכתב, מה הוא רואה שם? מכתב ממס הכנסה. אך, הוא מתרגז, מס הכנסה, צריך לשלם כסף וזה.
הוא רואה שהדבר נותן לשכן שלו מכתב אחר. איזה מכתב? מכתב של חתונה. מזמינים אותו לחתונה. הוא אומר, תראה איזה רשע הדבר הזה. לי הוא נותן מכתב של מס הכנסה, ולשכן שלי הוא נותן מכתב של חתונה. תראה איזה רשע הבן אדם הזה. שייך להגיד דבר כזה? לא שייך להגיד דבר כזה. זה טיפש הבן אדם שעובר דבר כזה. הדבר הזה מסכן, מה הוא יהיה? הוא בסך הכל שליח. אז אומר, העולם הזה כולם דברים. כולם, תחשוב אותם דואר. שליחים של הקדוש ברוך הוא. אז לכן אם אדם עשה לך איזה משהו, זה לא הוא בכלל. זה הקדוש ברוך הוא שלח. רק מה? מגלגלים זכות על ידי זכאי, ומגלגלים חובה על ידי חייו. אבל זה לא הוא. אתה צריך להאמין באמונה שלמה, זה מעט השם יתברך. לכן עכשיו זה מובן, לא תיקום ולא תיתור. מה אתה נוקם בו? עד רבה. עדיף שזה הלך בכסף או בזה. כי אדם שמקבל ביזיונות, זה מחפר לו את כל האבונות. בספר ראשית חוכמה אומר, אם אדם היה יודע איזה מעלה יש לביזיונות שהוא מקבל, אומר כל פעם שהיו מבזים אותו, היה נותן, היה שולח מתנה. מתנה, ממש מתנה לבן אדם הזה. תודה רבה, יישר כוח, יזכה למצוות, שביזית אותי, שביישת אותי, התחפר לי כל האבונות. או לפעמים משפצים את הבית. ההוא עשה לו קצת לכלוך בבית, עשה... היה עוד יותר, לא רק רעש. היה בן אדם אחד, באמת היה סיפור כזה, בן אדם אחד שיפץ את הבית שלו. שיפץ את הבית, הרים איזה קיר, הכשיך את הבית של השכן שלו. הכשיך חדר אחד. ההוא היה אדם דתי, ירא שמיים, צדיק. רצה לתבוע אותו לדין תורה, אבל אמר, אני אלך קודם לרב שטיינמן, לשאול אותו אם באמת... לתבוע אותו לדין תורה או לא לתבוע. נלך לרב שטיינמן. הלך לרב שטיינמן, אמר לו, כבוד הרב, תראה, הכשיכו לי את החדר. הבן אדם הזה שיפץ. מה הרב אומר? ללכת לדין תורה? אמר לו הרב שטיינמן, נער ראיתי, גם זקנתי, ולא ראיתי מי שמבטר שמפסיד. מי שמבטר הוא לא מפסיד. תוותר, אל תלך לדין תורה, אל תלך. אומר, כבוד הרב, הבית שלי נהיה חדר אחד חשוך. אומר לו, תוותר. טוב, הוא בא לבית, שואלת אותו אשתו, מה אמר הרב שטיינמן? אומר, הרב אמר לוותר, לא ללכת, אפילו לדין תורה, לא לבית משפט, חס ושלום, אפילו לדין תורה, לבית דין, לא. טוב, אם הרב אמר, גמרנו, קיבלו את הדין באהבה. אחרי איזה שנה בערך, אותו אדם שהכשיכו לו את הבית, רצה לעבור דירה, בלי קשר לזה. הוא רוצה לעבור דירה, רוצה למכור את הבית שלו. עכשיו הוא אומר לאשתו, יש בעיה, חדר אחד חשוך, מי יודע בכמה יקנו? יודעת מה? אנחנו נפרסם את הדירה ב-200,000. ובליבנו, נגיד אפילו, נוריד אפילו 30-40 אלף. אפילו 160, נסכים, נוריד 40 אלף. למה? בגלל החדר החשוך. חדר חשוך אף אחד לא ירצה. אז הם פרסמו למתווכים, יש בית ב-200 אלף. למחרת, באה אישה אחת, מסתכלת בבית שתי דקות, עוברת, אומרת, כמה אתה רוצה? 200 אלף, אני נותנת לך מזומן. אני רוצה את הדירה. אבל הוא אדם טוב, אדם ישר. הוא אמר לה, תראי, אני צריך להיות ישר איתך. אולי לא ראית, יש שם חדר כמעט חשוך. שתדעי, לא רוצה לגנוב אותך. תראי, היא צוחקת, היא אומרת לו, אתה יודע מה? יש לה איזו מחלה כזאת, שכבר שנים היא מחפשת חדר חשוך, הרופא אמר לה, היא חייבת חדר כזה. היא אומרת, תודה רבה שיש את הדירה הזאת. 200 אלף, עכשיו אני נותנת לך, מחר את הדירה. הוא אומר לאשתו, ראית, מה הרב שטיינמן, כמה הוא צדק? נער ראיתי. גם זקנתי ולא ראיתי מי שמבטר שמפסיד. הפסדנו? לא, לא הפסדנו כלום. אפילו מכרו אולי יותר ממה שהיה מהמחיר. זאת אומרת, באותו רגע אדם חושב שהוא מפסיד. אבל במשך הזמן אחרי זה הוא רואה שהכל היה לטובתו. לכן החזון איש אומר, מי זה אדם מושלם? שאלו אותו, מי נקרא אדם מושלם? הוא אומר, מי שעבר את כל החיים שלו בלי לפגוע באף אחד בעולם. בלי לפגוע, להיות טוב, ישר. ואם חלילה קרה איזה משהו, לבקש ממנו סליחה, להתנצל, וגם לא להיפגע מכל דבר. הוא פגע בי, הוא עשה לי, הוא זה, מי זה הוא? הוא דבר. השליח, אתה תלך תתרגז עליו, שהוא עשה לך, שלא הביא לך מכתב טוב, הוא שליח. אז מה שייך בכלל להתרגז ולכעוס ולזה? צריך תמיד אדם להיות שלב, שמח, להירגע. אין אדם, איך הגמרא עומד בחולין, דף זין, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גוזרים עליו מלמעלה. הכל מדוד ושקול בשקל הקודש. הכל מעט השם יתברך. לכן אדם צריך להיות בשמחה. בפרט עכשיו, כמו שאמרנו, שהרמב״ם כותב, חייב אדם להיות שמח בשבעת ימי,
ישיבת ימי הפסח וגם בסוכות. חייב, אומר הרמב״ם, כותב, לא טוב להיות, כל הזמן להיות בשמחה. אדם צריך להיות כל הזמן בשמחה. ואם יש איזה עצבות, איזה משהו, להגיד לו הביתה. אתה לא, אני, אין מקום אצלי לעצבות. הרויס, תלך, היה לי שכן אחד, פעם עברתי, שכן איפה שאני גר בגשר החיים. הוא לא יודע עברית טוב, קצת ככה, אשכנזי. אז אני עובר ליד הבית שלו, ראיתי נכנס, אני רואה אותו עם מטאטא, נכנס אכבר לבית שלו, והוא התפרץ בזה. אז הוא רצה להוציא את האכבר, הוא לקח מטאטא, והוא צועק לאכבר, הרויס, הרויס, הרויס. הרויס זה כאילו החוצה, כאילו זה... מסכן, ראיתי שהוא מאוד לחוץ, אז רציתי קצת לשמח אותו. אמרתי לו, אולי האכבר לא יודע יידיש, תגיד לו בעברית, תגיד לו החוצה. מה אתה אומר לו, הרויס? אז הוא נרגע. אז הוא נרגע, ובסוף ברוך השם האכבר יצא, לא יודע אם הוא יצא ביידיש או באיזה, יצא באיזה. לפעמים אתה אומר, בדיחה לבן אדם, לשמח אותו, הוא נרגע, הוא היה מאוד לחוץ, בחור צעיר וזה, פתאום נכנס, ההורים שלו לא היו בבית, זה משפחת זה. אז על כל פנים, אדם צריך, כמו שאמרנו, להיות תמיד בשמחה, ואם הוא רואה שמישהו קצת בעצבות, איך כתוב? הגמרא אומרת, במסכת כתובות, גדול המלבין שיניים לחברו יותר ממשקה וחלב, ולבן שיניים מחלב. אדם שמלבין שיניים לחברו יותר. שואל הרב חסמן, מה זה משקה וחלב? אם יבואו אנשים לבית שלי, הוא אומר, אני אתן חלב וקפה ותה, מה כל כך יותר מחלב? הוא אומר, לא, זה לא מדובר בבית. זה מדובר שאדם נמצא במדבר, 40 מעלות חום, והוא כבר מיובש, הוא כאילו חס ושלום, כפסע בינו לבין המוות. הוא צמא מאוד, אין לו מים, אין לו כלום. פתאום בא בן אדם עם קד חלב קר, אומר לו, הנה, קח, כוס חלב. מה זה נקרא עכשיו, שהוא נתן לו כוס חלב? הוא נתן לו חיים. אם לא היה כוס חלב הזה, הוא היה מת. עם כל זה, אומרת הגמרא, גדול המלבין שיניים לחברו, אדם שבחייך לחברו, משמח אותו, יותר ממשקה וחלב במדבר שומם, שהוא נותן לו את הכוס חלב הזה, המעלה הזאת יותר. מה? שאדם מחייך. כשאדם מחייך, תענוג גם לעבור לידו. כשאתה רואה אדם עצבני, אתה לא רוצה לעבור לידו, בדרכה השנייה. לא רוצה, למה? גם כל, כי הוא מעביר מסר שלילי, גם הוא נהיה עצבני. שרואים עצבני, נהיים עצבנים. שרואים אדם מחייך, אז אדם גם מתחיל לחייך. על כל פנים, ברוך השם, בסדר? אתה תגיד לי מתי? על כל פנים, אנחנו צריכים להודות לבורא עולם שנתן לנו את החג הקדוש הזה, חג הפסח. עוד לא נגמר הפסח, ברוך השם. יש לנו עוד, יש ואי, עוד לא, כן, רק התחיל. יש לנו עדיין את החג שצריך תמיד להיות בשמחה, ורבנו הארי, רבי חיים ויטל כותב, רבנו הארי זכה לכל המעלה שלו, כל מהמעלות שלו, בגלל שהוא היה עושה את הכל בשמחה. התורה צועקת, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך, בשמחה ובטוב לבב. כשרבנו הארי היה קונה אתרוג, הוא היה פותח את הארנק שלו, אומר הכל בשמחה. לא להתווכח, לא למאה שקל, לא, אולי 80, אולי. היה לוקח, פותח את הארנק, לא מסתכל אפילו, הוא אומר, אין מחיר לאתרוג. הוא היה עושה ככה, לא מסתכל, אומר, תיקח. כמה שאתה רוצה. שמעתי פעם מהרב עובדיה יוסף אומר היום לא לעשות דבר כזה. למה? יגנבו לו גם את הארנק. את כל הכסף עם הארנק. אז אי אפשר היום לעשות. אבל בזמנו כנראה אנשים היו טובים וזה. היה יודע לקחת את הסכום בדיוק זה. אז זה לעשות בשמחה ורבנו הארי. מי לנו גדול מרבנו הארי? הרי הבן של רבי יוסף קארו, הבן של השולחן ערוך, התחתן עם הבת של הארי הקדוש. הם היו... מרן השולחן ערוך היה מחותן שלו. אז הוא מספר שבאירוסין, אז הוא הלך עם הבן שלו, רבנו יוסף קארו, השולחן ערוך, לבית של הארי הקדוש. הם היו שם בלילה, דיברו דברי תורה, הוא חוזר בלילה לבית שלו, הוא אומר לאשתו, רבי יוסף קארו, השולחן ערוך, הוא אומר, אני לא ידעתי שהוא כזה ענק בתורה, הוא אמר לי חידושים, ממש שאולי אפילו הנביאים יכולים, אומרים דברים כאלה. הוא אומר, אני קיבלתי ממנו המון המון תורה עכשיו, בלילה הזה. לא ידעתי שהוא כזה גדול. רק מה הוא אומר? הוא אומר, אבל כואב לי הלב, אני לא יודע אם הדור הזה הירוד יוכל לסבול אותו, נראה לי שהוא ימות בקיצור ימים, מרוב הקדושה שלו. וכך היה באמת, רבנו הארי לא הגיע לגיל 40. הוא נפטר לפני גיל 40, הוא אומר, הוא אמר לרבי חיים ויטל, כל מה שבאתי לעולם,
זה בשבילך, לכן פתח אוזנך, תשמע, ולימד אותו איזה שנה וחצי את כל הכוונות, את כל הקבלה, עד שרבנו הארי נפטר לבית עולמו. אז מרן השולחן ערוך העיד עליו, על רבנו הארי, שהוא היה ממש כמו אחד מהנביאים, עד כדי כך המעלה שלו הייתה. ורבי חיים ויטל כותב על רבנו הארי, שכל מה שהוא זכה, את הכל בשמחה. את הכל בשמחה. למה? אני עושה חשבון, אדם מניח תפילין, כמה הוא צריך לשמוח? עכשיו אין לנו בכל המועד, אבל שאדם מניח תפילין, איך אפשר להבחיש את זה, את ההנאה? תאר לך עכשיו, יבוא בן אדם, יגיד לנו עכשיו, קח $1,000,000 ואל תניח תפילין יום אחד. מישהו יסכים? מישהו מהציבור פה יסכים לקבל $1,000,000 ולא להניח תפילין? חס ושלום. אז זאת אומרת שלפחות לפחות התפילין שווים $1,000,000, הם שווים יותר, אבל לפחות. כשאדם מקבל $1,000,000, הוא שמח או לא שמח? $1,000,000, כולם שמחים, הוא יכול לפתוח ישיבות, הוא יפתוח זה. למה אנחנו לא מרגישים שמניחים תפילין שמחה כזאת כמו שהרווחנו $1,000,000? הרי הנה עובדה, אם ייתנו לנו $1,000,000, או יגידו לנו, תשמע, תעשן סיגריה בשבת, תקבל $1,000,000 עכשיו. אנחנו נעשן בשבת, תדליק את החשמל, תקבל $1,000,000. חס ושלום, בכל עון שבעולם. אז כמה צריכים לשמוח שיש לנו את השבת, שיש לנו את התפילין, שיש לנו את המצוות, שהם שווים, יקר רעים מפנינים, וכל חפצים לא ישבו בה. מה זה כל חפצים? אפילו חפצי שמיים. אפילו חפצי שמיים לא ישבו ללימוד תורה. כל מילה של תורה, החפץ חיים עשה חשבון, שאדם יכול לדבר בפיו בדקה 200 תיבות. בכל תיבה זה מצוות עשה, 200 תיבות. אז יש לנו כל פעם שאדם מדבר דברי תורה, כל דקה אחת, אדם 200 תיבות. אם זה 5 דקות, 1,000 תיבות, 1,000 מצוות עשה. נו, תראה מה זה לימוד תורה, אם אדם יושב ולומד. לפעמים קשה ללמוד גמרא. אדם יקרא תהילים, יקרא זוהר, יקרא, עיקר שילמד. שומע, מי ששומע גם דברי תורה. בפרט עכשיו. מה שאתם עושים פה, מי שמארגן את השיעורים פה, אשרה ואשר חלקו ואשריכם השם שאתם באים לשיעורים. למה? זה בין הזמנים. בישיבות אין היום סדרים וכל זה. אז מי שיושב ולומד, איך אומר החפץ חיים? זה בין הזמנים, זה כאילו אתה בא עכשיו, שופך, בא בן אדם, שופך פה מרגליות. אם יש פה 1,000 אנשים, אז כל אחד כמה יקבל? אין הרבה. יש רק 10, 10, 20 מרגליות. יש פה 1,000 אנשים. אז יש כאלה שלא יקבלו. אבל אם יש רק 10 אנשים, כל אחד מקבל מרגלית שלמה. אומר החפץ חיים, בזמנים רגילים שכל הישיבות מלאות, אז הקדוש ברוך הוא שופך שפע, כל אחד, יש שם 100 בחורים, כל אחד לוקח קצת. אבל אם יש מעט, אין הרבה בעולם שלומדים בזמנים האלה, אז השפע בא, כל אחד מקבל כמות יותר גדולה. כמה שיש פחות אנשים, אז הכמות יותר גדולה. אז אומר לכן, בבין הזמנים, אדם יקבל שכר גדול מאוד מאוד. וזה המעלה שיש שעושים את הימים האלה, שאתה ארגנת, מי שארגן, אתה, כל אלה שעשו אשריהם ואשר חלקם. אין קץ לשכרם ואין קץ לכם, אתם הציבור, שאתם באים ושומעים את הדברי תורה. כשאדם שומע זה כאילו הוא לומד, זה אותו דבר. מה ההבדל? אם אדם שומע דברי תורה או לומד, זה אותו דבר, אותו דבר בדיוק. לכן, עלינו לנצל את הימים האלה הקדושים והתיאורים, וגם צריך, וגם אדם צריך להיות כלי בית קיבול, לקבל גם את התורה. איך אדם יהיה בית קיבול? לקדש את עצמו, לתאר את עצמו. בפרט עכשיו בקיץ יש לצערנו הרבה פריצות, וכשאדם יוצא לרחוב ומתגבר על עצמו ולא מסתכל, כתוב משהו יבקש מהקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא ייתן לו. הוא יבקש מהקדוש ברוך הוא איזה משהו, כי המעלה שלו מאוד מאוד גדולה. המעלה גדולה מאוד. ואדם משתדל ללכת ברחוב, ככה, בצדדים. אם זה לא דחוף הרבה, אם הוא רוצה לקנות אפילו דברים, נגיד פירות, ירקות, עדיף שאפילו בטלפון, אם הוא ידע שהוא ייקשל בפריצות. יש בשוק, הוא הולך לשוק, לך תדע איפה הוא גר, איזה מקום. נשים הולכות בפריצות וכל זה צריך להיזהר מאוד מאוד. הרב יהודה עדס אמר שהוא שאל את רבי מאיר אבו חצירה, הוא שאל אותו, איך כבודו, כל המשפחת אבו חצירה? היום, אז מהשמיים, תראה מה הזכרתי, שיהיה לעילוי נשמתו. הוא שאל אותו, איך אתם, משפחת אבו חצירה, זכיתם לראות מסוף העולם ועד סופו? הרי היה ידוע שמישהו
חטפו אותו ולא מצאו אותו ולא ידעו, וכל הצבא וכל היו, באו לרבי מאיר, אמר תביאו נייר, התחיל לצייר, אומר הוא נמצא במקום כזה וכזה, קומה זה וזה וזה. הלכו, הביאו את זה לצבא, אמרו, מאיפה הוא יודע? באשדוד, אדם מבוגר, זקן, מה, אנחנו, יש לנו מודיעין. אמרו, לא, תנסו. הלכו, ראו בדיוק, בדיוק, מה שהוא אמר, אמת ויציב, מצאו את הבן אדם הזה. וכל המדינה רעשה אז, בזמנו. אז שואל אותו הרב יהודה הדס, איך כבודו זכה, איך אתם? הוא אומר, הקדוש ברוך הוא ברא את האור, מששת ימי בראשית, ואת האור הזה ראה שהעולם לא יכול לעמוד בזה, גנז את זה לעתיד לבוא. אבל הצדיקים שלא פוגעים בעיניים, שלא מסתכלים בענייני פריצות, רק מקדשים את עצמם, אז הם משתמשים באור הזה, שבאור הזה רואים מסוף העולם ועד סופו. זאת אומרת שרבי מאיר היה רואה מסוף העולם ועד סופו. רבי חיים קניבסקי היה רואה מסוף העולם ועד סופו. האנשים היו הולכים לרופאים, ניתוחים, לעשות זה וזה, ובסוף מה? היה באים לרבי חיים קניבסקי, לא צריך ניתוח. איך הוא יודע? הוא בבני ברק. מה? הוא ראה את הצילומים, הוא ראה אור. יש אור מיוחד שרואים מסוף העולם ועד סופו. אז אני מברך את כל הציבור הקדוש, מרצון שתזכו לכל הברכות, לכל הישועות, כל אלה שארגנו, כל אלה שעושים ומעשים, תזכו לאורך ימים ושנות חיים, נזכה לביאת משיח צדקנו במהרה בימינו.